לצורך העניין הזה אנחנו נעזרים באדון נכבד ג'וחה, זו כינויו, יוסף אבי יאיר אנגל, שבעבר היה בעל תפקידים בקיבוץ ולימים היה פעיל בלשכת הנשיא פרס, ולאחר מכן עבר לתפקידים אחרים בכל מיני דברים שקשורים במדינה ובחברה, אבל עדיין יודע הרבה על המקום, כבן המקום וכמי שוותיק פה, ויעזור לנו להתחבר לסיפורים של המורשת כאן. שלום. והמורשת של כולנו כאן. ואני רוצה רק להדגיש דבר אחד במידה שלא ייאמר. אחד הדברים המעניינים פה, ודומה למקומות אחרים אבל מעניין פה, זה שעל רמת רחל לחמו גם כוחות הגנה, גם כוחות אצ"ל וגם כוחות פלמ"ח. חלק ביחד, חלק לסירוגין, אבל הרבה פעמים מדברים מלחמת העצמאות, מציינים כל מיני כוחות. יש קצת, תשאלו את בני הנוער היום איזה ארגון היה הכי גדול, אז כמובן שלא תקבלו את התשובה הנכונה, כי הגודל קשור ברעש, ומי שעושה הרבה רעש נחשב לארגון גדול. אבל אנחנו יודעים שהאצ"ל והלח"י בפועל היו ארגונים קטנים. אנחנו יודעים שהלח"י פורק בשלב מאוד מוקדם, והאצ"ל הייתה לו קבוצה בירושלים שהמשיכה לפעול. והקבוצה הזאת בעצם השתתפה גם בקרבות כאן ברמת רחל, כחלק ממה שנקרא ירושלים רבתי, ואני לא בטוח כמה מאיתנו באמת מכירים את חלקם של אנשי האצ"ל בסיפור הזה. אנחנו מכירים פלמ"ח, מכירים הגנה, אבל צריך לומר את הדבר הזה, ואני מקווה גם שזה ייכנס בהסברים. לחמו פה אנשי אצ"ל, וזה כבוד. בבקשה. טוב חברים, שלום לכם. ותפתחו את המעגל. אתה זה? ודאי, ודאי. שלום לכם. אז כמו שנאמר, שמי ג'וחה, אני לא נולדתי כאן, אני חבר כאן כבר 53 שנים. נשוי לבת קיבוץ שנולדה כאן, שההורים שלה הגיעו הנה בשנות ה-30. חמישה ילדים, כולם בקיבוץ. עם 14 נכדים שכולם בקיבוץ. אני אספר לכם מעט על הקיבוץ, על ההיסטוריה. אני חושב שרמת רחל זה אחד הקיבוצים, אולי אחד היישובים הכי מעניינים בארץ, עם ההיסטוריה הכי מעניינת, עם התהפוכות הכי מעניינות שהיה באיזשהו יישוב יהודי בארץ ישראל. אז השאלה פה, באיזה מתי מתחילים לספור? אם מתחילים לספור בתקופת בית ראשון, אז יש לנו כאן היסטוריה מתקופת המלכים, מתקופת הבבלים והפרסים שבנו כאן מצודה גדולה, אין לנו זמן לגשת לראות אותה, אני אציין את זה, ואחר כך כל אחד בזמנו החופשי, מתי שרוצה, יש גן ארכיאולוגי מאוד יפה ברמת רחל, שאתם יכולים לבקר בו חופשי, פתוח לקהל. אבל ההיסטוריה של האתר הזה מתחילה איפשהו בתקופת גירוש בבל, עזרא ונחמיה חזרה לארץ והקמה של מצודה גדולה פרסית במקום ההוא, אחת המצודות הגדולות ביותר שהיו בארץ, מצודה ענקית. אחר כך בשנת 332 לפני הספירה, במלחמה שבין הפרסים לבין אלכסנדר מוקדון, היוונים ניצחו, ההלניסטים ניצחו ובאו והתיישבו כאן, ונפתח כאן יישוב יהודי גדול שסיפק שירותים, בעיקר סיפק שירותים לעולי רגל שעלו להגיש מנחות לבית המקדש. ואז היו כאן גידוליונים והיו פה כל מיני גידולי חקלאות אחרים כדי לספק את המצרכים של עולי הרגל. עד המרד הגדול, במרד החשמונאים, במרד הגדול שהסתיים ב-160 לפני הספירה, המשיך להיות כאן יישוב יהודי, שבאו החשמונאים ב-140 לפני הספירה, הקימו את ממלכת חשמונאים, והם הרסו את כל המצודה שהייתה כאן, מכיוון שהחשמונאים לא רצו שיהיה זכר לאיזשהו ממצא, איזשהו ממצא זר, לא יהודי במקום הזה. ממלכת חשמונאים שלטה 77 שנים עד שנת מינוס 63, ואז אתם יודעים, שנאת חינם וכו' וכו' וכו'. בזה נגמר הישות הפוליטית היהודית בארץ ישראל מאז ועד 1948.
יש לנו כאן גם אמצעים מהתקופה הרומאית והביזנטית והמוסלמית עד שנת 1099, שאז אין כלום יותר. ואז מתחילה התקופה החדשה 1926, שמגיעה הנה פלוגת ירושלים של גדוד העבודה על שם יוסף טרומפלדור, שהגיעה לירושלים ב-1921, הקימו בגבעת שאול, התיישבו בגבעת שאול, הקימו בגבעת שאול מחצבה, והמטרה שלהם הייתה לבנות את ירושלים העברית. זה היה בראש של הפלוגה הזאת. והם בנו בתים, בנו בתים בעיר, יש לנו בית ברחוב המלך ג'ורג' שעדיין קיים, וברחביה, בית של משפחת שוורץ, וכמה בתים באוניברסיטה העברית בהר הצופים. הם בנו בתים, ולאט לאט התפתחו וגדלו, ואז המקום היה צפוף להם, והם עברו למנזר רטיסבון, והקימו את הצריפים שלהם בגדה הדרומית של מנזר רטיסבון, ובשנת 25 הם החליטו לצאת משם לבצוא מקום אחר, שיוכלו להתפתח, וב-26 הם קיבלו מהקרן קיימת את השטח הזה שבו אנחנו עומדים, 80 דונם, שרכשה הקרן קיימת מהכנסייה היוונית האורתודוקסית. זה אגב פעם ראשונה שאני אומר את זה בצורה כזאת, מכיוון שרק השבוע מצאתי מסמכים של הקרן קיימת מאותת מ-27 שמעידים שהקרן קיימת קנו את המקום. עד לפני 3 ימים היינו בטוחים שחברי הקיבוץ קנו את השטח, אבל לא, קיבלו את השטח הזה מהקרן קיימת. ובשנת 26 התחילו החברים להגיע הנה, בשבועות 27 הייתה פה חגיגה גדולה עם מנחם מוסישקין, שבאותה הזדמנות מנחם נתן ליישוב הזה את השם רמת רחל, על שם רחל אמנו, שקברה נמצא לא רחוק מפה, אגב, לא רואים אותו משום מקום בירושלים. הוא נמצא באיזה מקום נמוך, לא רואים את הקבר משום מקום בירושלים. בשנת 27 קרה פה עוד משהו. בפלוגה מהגדוד היו שתי קבוצות. הייתה קבוצה אחת של סוציאליסטים וקבוצה אחת של סוציאל, של שמאלנים קיצוניים בראשותו של ריבקינד. ריבקינד עם הקבוצה שלו גרה באזור הזה באוהלים, והקיבוץ עצמו גר קצת הלאה, הקבוצה השנייה גרה קצת הלאה. היה פה ריב גדול, הקרן קיימת כעסו שבכלל על קרקע של קרן קיימת מתיישבים שמאלנים קיצוניים, וב-27 ריבקינד עם חבריו חזרו לרוסיה, ושם סטלין חיסל את כולם. מאורעות 29, בדיוק לפני 90 שנה, בדיוק עכשיו לפני 90 שנה, הקיבוץ נהרס פעם ראשונה, החברים הלכו לגור בתלפיות, וכשהם חזרו החליטו לבנות את הבתים מחדש, אבל הפעם בתי אבן, לא יותר צריפים ואוהלים. ואז הקימו את הבית הזה, שנקרא היום בית א', בית א', נקרא גם אז בית א', הקימו אותו בין שנת 1930-32, פה היה הקיבוץ. עכשיו רגע אחד לחשוב שאנחנו נמצאים במקום, במדבר, אין פה כלום, פה יש מדבר. מדבר, פה מתחיל מדבר יהודה. אנחנו נמצאים בקו פרשת המים, כ-800 מטר מעט מפני הים. מפה, איך אני תמיד אומר, כשהמשתינים פה, אז זה הזרם הולך לכיוון ים המלח, ונלך 10 מטר אחורה, המשתינים שם, זה הולך לכיוון ים תיכון. זה קו פרשת המים. ולא היה פה כלום, אז היה פה בניין אחד גדול, 3 קומות, שזה היה הקיבוץ. בית א'. לימים, הקיבוץ התרחב, ואז בנו את בית ב', שאיננו, כי הבר, איפה שהיה הבר, בית ג', שנשאר משנות ה-30, ובית ד' נמצא מאחוריו, בית ה' וו' יש לנו פה גם, בית ז' יש לנו פה גם, ומבית ח' והלאה הכל נהרס במלחמת השחרור, שעליו תכף נדבר. קיצור, הקיבוץ הלך והתפתח והקים ענפים חדשים מעבר לענפים לעבודה בירושלים. הקים ענפים חדשים כמו מכבסה גדולה, כמו מאפייה גדולה, כמו חברת מסעיות שפרקו סחורה בתחנת רכבת, הייתה קבוצת סבלים משותפת של חברי רמת רחל עם צור בחר,
והם היו הסבלים שפרקו את הרכבת, את הרכבות, והמסעיות של רמת רחל פיזרו את הסחורה בעיר. שנות ה-30 קמה פה רפת, לספק חלב לעיר, לול, לספק ביצים לעיר. שטחים חקלאים כמעט ולא היו פה, היה פה איזה שטח קטן של מטע. וככה הקיבוץ הלך והתפתח, עבר בשלום את המרד הערבי הגדול ב-36-39. הגענו לשנת 47-48, הקיבוץ היה אחד מהיישובים העשירים ביותר בארץ והגדולים ביותר בארץ. ואז מגיע התקופה השנייה, תקופת 29 בנובמבר 47, האום מכריז על תוכנית החלוקה. 29, מה אמרתי? 29 בנובמבר, כ"ט בנובמבר 47, האום מכריז, ואז מתחילה בירושלים אינתיפאדה קשה. ובאינתיפאדה הזאת יש כמעט כל שבוע אירוע ביטחוני מאוד מאוד קשה, אני אציין כמה. האירוע הראשון היה נפילת הלמדי, הלמדי יצאו מכאן כמה ימים לפני ה-15 בינואר, יצאו מרמת רחל, ומשום מה חזרו והחליטו ללכת בציר אחר, אף אחד לא יודע למה, זאת אומרת, אנחנו לא יודעים למה, ירדו להרטוב ועלו אחר כך מהרטוב, וב-15 בינואר נגמר שם הסיפור. יש טענה ששינו את הציר, כי הציר מכאן היה מאוד מצוקי ביחס לציוד שהם לקחו על עצמם. יכול להיות, אני אומר, אני לא יודע, יכול להיות, אף אחד לא נשאר מהם, אז אף אחד לא יודע מה, אף אחד לא סיפר. לא, לא היה מי שיספר למה הם שינו את הציר. זה לא בטוח שאין מי ש... כי היה את אותו אחד שנקע את הרגל והשלושה, ארבעה שהובילו אותו. יכול להיות, אבל אנחנו לא יודעים, בקיצור. אבל הם היו אמורים לצאת מכאן, זה ברור. 22 לפברואר 48, 45 הרוגים בפיצוץ מכונית תופת ברחוב בן יהודה. בראשון למרץ 12 הרוגים במכונית תופת בבנייני הסוכנות. ב-20 למרץ, מה זה? הבריטים לימדו אותם לעשות את זה. הבריטים כנראה שיתפו קצת פעולה. ב-20 למרץ 11 הרוגים בשיירה מהרטוב. ב-24 במרץ 24 הרוגים בשיירה לאתרות. ב-27 במרץ 15 הרוגים בשיירה פה בנבי דניאל, בשיירה לגוש עציון. ב-13 באפריל 48, 78 הרוגים בשיירת הרופאים להר הצופים. ב-22 לאפריל נהרגים פה שני חברים, מתוכם בחורה מלכה חוטינסקה, שזה עתה עלתה מברית המועצות, והיא תלתה כביסה במכבסה וקיבלה כדור, ועוד ויצחק זיכלר שעמד על הגג, שהיה עמדת התצפית, עמד על הגג וקיבל כדור בראש מצלף. ובאותו אירוע יחזקאל רוחין, חבר רמת רחל שעמד יחד איתו בעמדה, ירה עם תת מקלע על מסעית ערבית ושרף אותה וגמר אותם. אני מציין את זה כי הבת שלו הייתה איתי בסיור לפני 3 שבועות עם קבוצה שהיא מדריכה, והיא אמרה לי, אל תשכח את אבא שלי. אז זהו, אז ב-13 למאי נפל גוש עציון. רמת רחל הייתה מאוד מחוברת לגוש עציון, ואז התחילו פרפורי בטן לחברים בקיבוץ. ב-14 למאי הוכרזה המדינה על ידי בן גוריון, יום שישי, ואז הבריטים עוזבים את מחנות הצבא ומתחילה להיות תחרות בין הערבים ליהודים מי נכנס למחנות הצבא. כאן לידינו היה מחנה צבאי גדול בריטי, מחנה אלנבי, בדרך חברון. הבריטים, הערבים נכנסו למחנה אלנבי, וב-15 למאי בבוקר התארגן כוח ישראלי בראשותו של אמנון רוחין בן רמת רחל לכבוש את המקום. בניסיון הכיבוש הראשון אמנון נהרג. ברגע שהגיעה שמועה לרמת רחל שאמנון נהרג, החליטו באותו ערב ב-15 למאי להביא 6 אוטובוסים ולפנות מכאן את הילדים ואת הנשים. הקיבוץ הזה היה יותר מ-200 חברים ויותר מ-100 ילדים. לפנות מכאן את החברים ואת הילדים ואת הנשים, והם הגיעו בלילה, לפנות בוקר, לבית ספר לבנים ברחוב הרב קוק בירושלים, ובעצם שם מתחילה תקופת הפליטות של חברי רמת רחל.
כאן ברמת רחל נשארו 80 חברים כדי לשמור על המקום ולטפל במה שהיה פה בחיות, בעלי חי שהיו כאן. ב-19 למאי התחילה ההפגזה הראשונה על רמת רחל מצד מערב מהמצרים. המצרים הגיעו עד שהיום תחנת הדלק שלנו בעמק שם, קצת דמיון, אבל בדרך עברון, בכניסה הדרומית לירושלים הגיעו המצרים. המצרים הגיעו באותה תקופה, נכנסו לארץ בשתי צירים, ציר אחד גשר עד הלום, הגיעו עד גשר עד הלום ושם, והמקום השני זה היה פה ברמת רחל. הכוונה שלהם הייתה להיכנס לירושלים, אבל תנאי קבוע היה מכל אורך הדורות, כל השנים, מי להחזיק בגבעה הזאת של רמת רחל. ולכן הם רצו קודם כל לכבוש את המקום הזה לפני שמגיעים לירושלים. ב-22 למאי 48 התחיל הקרב הגדול, אמרו לי שהיה פה מישהו בקרב הזה. יש לנו פה איתנו שלושה שהיו בקרבות. מי הם? דן אופיר, אחד מהם, הגדוד החמישי. אהרון שרון, הגדוד החמישי. ודוד סגל, איפה הוא? שם יושב על הספסל. יפה, אז אתם מכירים קצת את מה שהיה פה. אז אם אני עושה טעות, אז תקנו אותי, כי אני לא הייתי. ב-22 למאי התחילה ההפגזה הגדולה על רמת רחל. היו פה לא מעט עמדות. יש לי כאן מפת העמדות מ-43. מ-43 אתם יכולים להעביר ביניכם, לראות קצת. מבית א', את כל הבתים האחרים, תעלות הקשר שהיו פה וכל זה. והייתה פה עמדה, המרכזית הייתה פה, והייתה עמדה אחת ליד בית הקברות, עמדה שנקראת עמדת יעקב. בית הקברות שלנו, בכניסה לבית הקברות מצד שמאל, בפינה, ישנה קבר של יעקב ברגר, שהוא היה חבר רמת רחל, והוא נהרג ב-38 בחניתה. ועל הקבר שלו הקימו עמדה עם שתי קומות. אז היה קשר קווי בין העמדות, וב-22 היה פה לחץ גדול מאוד, ומוישה קץ היה מפקד המקום, או מזכיר הקיבוץ, מפקד המקום, הוא הלך וחיפש מישהו להזיק עזרה, כי הקשר עם ירושלים נותק. ואף אחד לא הסכים ללכת, ואז מוישקה בעצמו אמר, אני הולך ואני מזעיק עזרה. ומוישקה רץ ברגל, רץ לירושלים, למטה של ההגנה בתלפיות, והתעכב שם עד שהתארגן כוח לבוא בחזרה. בינתיים, החבר'ה שהיו בעמדת יעקב חשבו שהקיבוץ, האזור הזה של הקיבוץ כבר לא קיים, לא היה קשר, ואז הם לקחו משוריין ונסוגו לכיוון ארנונה, ושם הם קיבלו פגז, ושמונה חברים נהרגו בפגז הזה. זמן אחרי זה הגיעה התגבורת מירושלים, והתגבורת הזאת קיבלה מאותו תותח באותו מקום פגז. ואני אקריא לכם פה קטע מעיתון שהתפרסם, זה פורסם בכמה וכמה מקומות. בבוקר שבת י"ג באייר תש"ח הופיע מפקד קיבוץ רמת רחל במטה הצבאי בתלפיות. בתיאוריו עלה כי הקיבוץ, הנקודה הדרומית ביותר בירושלים, עומד ליפול לידי האויב. נשלח משוריין עם תגבורת. תוך כדי הנסיעה נפגע המשוריין ישירות מפגז נ"ט. הנהג והמפקד נהרגו, האחרים זחלו אל עבר הכוחות. בין ההרוגים נצנץ ועלה שם אחד, אליעזר איצ'ה גרינבאום. בכל הארץ נפוצה השמועה, הוא לא נפל בקרב, הוא חוסל תוך כדי, כנראה על ידי ניצול שואה, שזיהה אותו כקאפו האכזר מאושוויץ. זה סיפור על סיפור שיש לנו כאן. אגב, איצ'ה גרינבאום זה הבן של שר הפנים הראשון של מדינת ישראל, יצחק גרינבאום, היה סטודנט בצרפת, הנאצים לקחו אותו לאושוויץ, באושוויץ הוא נהיה קאפו, וכנראה שפה בתוך הנגמש הזה ישב ניצול שואה, שזיהה אותו מאושוויץ וסגר איתו פה בתוך הסיפור הזה את החשבון. עכשיו, ברמת רחל שלוש פעמים באותם שלושה ימי קרבות, בין ה-22 למאי ל-25 במאי, היו שלוש נסיגות של הכוחות הישראלים, ושלוש פעמים כבשו בחזרה. היו כאן, השתתפו פה בקרב הגנה, שי ועצל.
הבעיה עם האצ"ל הייתה שהם הגיעו הנה להתייצב בלי נשק, ואז הם היו צריכים לקבל את הנשק פה מהחברים, שמה שהיה להם, הנשק שהיה להם. בכל מקום היה פה כנראה קרב מאוד מאוד לא פשוט, כיוון שאנחנו לימים בשנות ה-80 מצאנו פה קבר עם הרבה מאוד גופות גולגלות שכנראה מהצבא המצרי. המצרים נסוגו פה ב-25 במאי ב-3 אחרי הצהריים, נגמר הקרב ברמת רחל. וזהו, נגמר הקרב על רמת רחל. ואז השאלה, מה עושים? חוזרים, לא חוזרים? לקח חודשים רבים עד שחברי רמת רחל התכנסו ברעננה לאספה כללית כדי להחליט האם אנחנו חוזרים לרמת רחל, כן או לא. הרוב החליט לא חוזרים מהפחד, ואז הם הלכו והקימו את קיבוץ עין כרמל. קיבוץ עין כרמל זה קיבוץ הבן שלנו. יש אומרים שהפילוג הזה גם היה פילוג על רקע פוליטי בין אחדות העבודה לבין מפאי, כי היו שם, עין כרמל בסופו של דבר הייתה אחדות העבודה, הייתה אחדות הקיבוץ המאוחד, ופה נשארנו איחוד, למרות שכאן היו כמה אחדותניקים גם בתוך הזלת קו החיים, הייתה ברשימה של תפלב לכנסת אפילו, במקום השישי ותקווה. בקיצור, 42 חברים החליטו לחזור לרמת רחל. אבל עכשיו אסור להגיע, אסור עליהם לחזור לנקודה הזאת, כי זה היה מסוכן. קודם כל, הרוב היה הרוס, הרפת מת, הלול מת, הכל היה הרוס, אבל היה אסור להם לחזור לכאן. אז הם קיבלו, חברי רמת רחל קיבלו שטח. עוד מילה אחת. בשנת 49, משה דיין היה מושל ירושלים. במרץ 49 הוא בא לחברי רמת רחל שישבו כאן, והוא אמר להם, תיקחו שתילי גפן ותטעו במדרונות המזרחיים של הקיבוץ, השורה האחרונה של הגפן, שם יקבע הגבול עם ירדן. בשלישי לאפריל 49, הסכם שביתת הנשק, ישראל-ירדן, ברודוס, הסכם רודוס, שם נקבע הקו הירוק על פי השתילה של חברי רמת רחל, על פי בקשת משה דיין. וכאן נקבע הגבול. והגבול נקבע, יש לנו פה מפה של הגבול, של הקו הירוק, אם אתם רוצים לראות וזה. הגבול נקבע, אנחנו תקף נעלה למעלה לתצפית, אז אנחנו נראה את זה גם בעין, איפה עבר הגבול. אבל הגבול סגר על רמת רחל, והקו הירוק סגר על רמת רחל בשלושה צדדים, במזרח, בדרום ובמערב, והיה רק צד אחד לכיוון ירושלים, לכיוון צפון. ואז החברים קיבלו בסוף 49, תחילת 50, החברים קיבלו את השטח, את המדרון הצפוני של הגבעה הזאת שבה אנחנו יושבים. במדרון הצפוני הזה שהייתה טבע של עיריית ירושלים להקמת וילות, טבע מ-36. עכשיו, ב-36 הקימו שם שתי וילות. מישהו שאל אותי פה על ארמון הילדים, נכון? מישהו אמר לי קודם, אמר לי על ארמון הילדים. אז היו שני בתים של אותו יהודי, מר בויקו. הוא בנה לעצמו בית והוא בנה לעצמו מוסד ילדים. בית בויקו וארמון הילדים נרכשו על ידי הקיבוץ, כשהקיבוץ חזר לגור פה, נרכשו על ידי הקיבוץ, ושני הבתים האלה חיים קיימים בקיבוץ. אגב, ליד בית בויקו יש אנדרטה לזכרו של קצין מגדוד מוריה שנהרג מהפגזה שם בשלושת הימים האלה, נהרג שם בהפגזה, אבל כרגע ברח לשמור. אבל יש שם אנדרטה יפה עם ציון השם שלו ומי הוא היה. קיצור, החברים התחילו לבנות את הבתים שלהם פה, 36 יחידות דיור של 36 מטר, בית ילדים, חדר אוכל. ואז מתחילים חיים חדשים ברמת רחל, מכיוון שכל העסקים בחוץ הלכו, החבר'ה היו שבורים, רצוצים מהמלחמה,
היו כאן אלמנות שנהרגו ב-22 למאי, ובעליהן נהרגו פה. הקיבוץ קיבל את כל השטחים בשטחים המפורזים, כל השטחים שהיו שטחים מפורזים בעת קביעת הקו הירוק לגידול חקלאי, ובשנת 50, יחד עם חברת ייצור ופיתוח, נטעו כאן מטעים. כל האזור של קריית מוריה, כל האזור שלנו בצד המזרחי, נטעו מטעים, ובעצם הקיבוץ התחיל לחיות רק, כמעט רק מחקלאות. התחנה, המסעיות עוד עבד קצת, אבל גם לא בזה. עלול ורפת שוקמו, אבל כבר לא מה שהיה פעם, מכבסה לא שוקמה, מאפייה לא שוקמה, שום דבר. והחברים, ואף אחד לא רצה להכיר בקיבוץ הזה, לא התנועה, לא הסוכנות, לא רצו להכיר בקיבוץ הזה, מכיוון שאין להם סיכוי לחיות שם, זה חבל על הזמן. עד שנת 60. בשנת 60, שלושה בנים, בנו של למנואל בר חיים, שהיה ממייסדי המקום, ועוד שני חבר'ה, היום פרופסור צבי בן אברהם מאוניברסיטת חיפה, חתן פרס ישראל, היו צעירים בקיבוץ, השתחררו מהצבא והחליטו להביא צעירים לרמת רחל, ניסיון אחרון, יצליח, טוב, לא יצליח, הלך הסיפור. ואז הם באו לכפר גלים, ובכפר גלים הם גייסו גרעין, שהיה לי הכבוד להיות בקבוצה הזאת, והגענו הנה 15 חבר'ה ב-64 ונתן דם חדש לקיבוץ, והתחלנו בחיים חדשים. אני אחר כך הלכתי להדריך עוד קבוצה שכבר הגיעה אחרי מלחמת ששת הימים. מלחמת ששת הימים ברמת רחל הייתה לא קלה, היומיים הראשונים היו לא קלים. אנחנו ספרנו 350 נפילות של מרגמות בתוך הקיבוץ, ממש בתוך הקיבוץ, 350 נפילות. אבל אחרי יומיים, יומיים וחצי, חטיבת ירושלים הצליחה לכבוש את ארמון הנציב, את מוצב הפעמון. אם היה לנו זמן היינו מטיילים שם, זה מאוד יפה לראות את היחסים וכל זה, אבל אין לנו, אז אתם בדמיון, אנחנו נראה את זה אחר כך מלמעלה. ובעצם כבשו את מוצבי הנקניק, הגיעו למוצב הפעמון, וממוצב הפעמון צור בחר, ואחר כך הגיעו לבית לחם ודרומה, ורמת רחל השתחררה. ופה מתחיל קטע שלישי של רמת רחל. אנחנו בדצמבר 68 החלטנו להקים אכסניית נוער בקיבוץ. פתאום ראינו שהמון רוצים לבוא אלינו, החלטנו להקים יחד עם אגודת אכסניות הנוער הגרמנית. מוישה כץ, שדיברתי עליו קודם, מפקד המקום, פתח את האכסניה, היה המנהל הראשון שלה, עם כמה חברות מהוותיקות שעבדו שם, ובעצם מהאכסניה הזאת התפתחה התיירות של רמת רחל עד עצם היום הזה. זה היום הענף המרכזי של הקיבוץ, המלון שלנו, מרכז הספורט שלנו, המלון עם הרבה מאוד פעילויות מכל סוג שהוא. במהלך השנים, החל משנת 95, מדינת ישראל ביקשה מאיתנו להשיב לה את הקרקעות החקלאים שלנו. אם מישהו חושב שמכרנו קרקע או זה, רמת רחל לא היה לה אף פעם קרקע משלה, זה תמיד היה קרקע של המדינה שקיבלנו לאיבוד. אנחנו השבנו את הקרקעות, ולאט לאט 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 השבנו כמעט את כל הקרקעות החקלאיות שלנו. היום נשארנו עם 100 דונם בבנים, 10 דונם תות שדה קיץ, ו6 חממות גדולות של חסה, שלפני 4 ימים היה הקטיף הראשון. אבל משהו מתוחכם ביותר, עם מחזורים של כל חודש 100,000 ראשים. מה זה? היטרופוניקה, כן. משהו שפעם לא חשבו על זה. והיום זה נקרא חקלאות מתוחכמת, ועל זה, זה החקלאות שלנו. במאה דונם האחרונים שנשארו לנו. זה בארץ? כן. שובק? כן, כן. מה השטח חממות? השטח נדמה לי 6 דונם או משהו כזה. זה 6 חממות. לא, לא מפה, על יד בית חרות. מאוד יפה. השטח שהחזרתם למהלך? מה זה? השטח שהחזרתם למדינה. אנחנו החזרנו לבנייה, בנו את ארנונה הצעירה, ובנו פה ובנו שם, ועכשיו החזרנו פה את פתרונות ארנונה. את אותם שטחים שדיין ביקש מאיתנו לתת דפנים במרץ 49, החזרנו. אז אני
טמבל, הייתי יושב ראש הקיבוץ, טמבל, הלכתי למינהל מקרקעי ישראל להסביר לפקידים את הערך ההיסטורי של הקרקע הזה. איך היא בכלל נשארה במדינת ישראל? אתם יודעים איך הסתכלו עליהם? איתנו בכלל, תביא את הקרקע ולך הביתה. בדרך כלל הם שואלים מי סידר לך את הכדורים. מה זה? בדרך כלל הם שואלים מי סידר לך את הכדורים. אם לקחתי את הכתום או לא לקחתי את הכתום. זהו, אז זה, עכשיו, רמת רחל היום. אחד הקיבוצים השיתופיים היחידים שנשארו בארץ. היחידים, שיתופיים. אין הפרטה. אין הפרטה. יש התאמות לחיים, אבל... אנחנו שיתופיים על פי כל הקריטריונים של רשם האגודות השיתופיות. אנחנו היום בשיא של מספר החברים, עברנו את השיא של מלחמת השחרור, אנחנו מעל 210 חברים. יש לנו משהו כמו 150 או יותר ילדים וחיילים וכל זה יותר. ובסך הכל אנחנו חיים טוב. וחזרנו... באמת, אני קורא עכשיו בתור פנסיונר, ואני אומר, אני חי בצרנות. מה התפקידים של הילדים שלך בבקשה? החתן שלי מנהל העסקים, הבת שלי עושה תואר שני בלימודי משפחה, בת אחת שלי מאמנת כושר במרכז ספורט, בת אחרת שלי עוסקת בחינוך, ועוד בן שלי... ועוד בן שלי הוא מנהל מרכז הספורט של מוסד שלווה. שמעתם על שלווה? לא. אלה ששרו. אלה ששרו. והחליטו, אז זה מוסד, סיפור אחר לגמרי שאיננו קשור לרמת רחל, אבל קשור מאוד למשפחתי, כי אנחנו ממש מחוברים שם. הבת שלי עיצבה את כל הבניין הגדול הזה, 11 קומות. היא הייתה מעצבת פנימה, שינתה מקצוע עכשיו. הבן שלי מנהל שם. את המרכז פורט, ואשתי מתנדבת שם שלוש פעמים בשבוע. זה בית מקדש לילדים בעלי צרכים מיוחדים, שאם לא הייתם שם בזמנכם החופשי, אגב יש שם מסעדה נהדרת חלבית, נהדרת ומומלצת, פתוחה לקהל. מה? ליד שערי צדק. בשלווה, בשלווה, זה ליד שערי צדק. בקיצור, יוצא מהכלל. ובן אחד שלי נפל לפני 22 שנה, 23 שנים בצבא, הוא היה בשייטת, ולזכרו אנחנו עושים הרבה מאוד פעילויות, כמו מצפה יאיר שלא נגיע אליו, אבל אתם מוזמנים כמובן להגיע לשם, מצפה יפה על ירושלים, ויש לנו פרויקט גדול מאוד שאנחנו עושים לזכרו של איסוף שירים של ילדים שהיו במסעות לפולין. אם הם כותבים שירים, אנחנו מבקשים לשלוח עלינו את השירים כדי לעשות עליהם מחקר על מה חושב הדור השלישי והרביעי בנושא הזה, ואנחנו חלק מהשירים, אנחנו גם מלחינים וזמרים כמו דוד דאור ומטל טרבלסקי ורותי נבון שרים אותם, וכל שנה הם עושים אירוע גדול לכבוד העניין הזה. ולאחרונה הבנות שלי בתוך העמותה שלנו פתחו גם פרויקט גדול לסיוע למשפחות נזקקות, אבל באופן מאוד מיוחד, זה משפחות חד-הוריות שיש להם ילד בעל צרכים מיוחדים, אבל יש במשפחה עוד ילדים נורמליים אחרים, שהם תמיד נשכחים. אז אנחנו מטפלים בילדים האלה הנשכחים. זה פרויקט של הבנות שלי מתוך העמותה הזאת, שאנחנו בזה מגייסים כספים ועושים. ויש לנו מרוץ, כל שנה מרוץ, כבר 23 שנים מרוץ לזכר יאיר ומתן שנפל יחד איתו. וטורניר כדורסל, ומחלקים מלגות לסטודנטים, ועושים הרבה מאוד פעילויות. אנחנו עכשיו נעבור לתצפית. אני התצעלייה בשש קומות, אז במעלית, לא נבקש לעלות במדרגות, אז לאט לאט, אני אחכה לכם למעלה בקומה שישית, ומשם נמשיך את הסיפור. בדרך שאנו עוברים פה את הלובי למעלית, שימו לב שבצד שמאל יש סליק מול החנות מזכרות, יש סליק. הסליק הזה נחפר פה בשנת 40-45, הוכפה שם נשק. בשבת השחורה, ב-29 ביוני 46, באו הבריטים, עשו את הפשיטה הגדולה על התנועה הקיבוצית, ועצרו פה 60 חברים, זה מפריע. ואת הסליק
את הסליק הזה הם לא מצאו. הסליק הזה היה בבית ילדים. אז תחשבו, הסליק, אתם יכולים לראות אותו, אנחנו נשארנו אותו פתוח, תראו אותו בפנים, יש מי שרוצה, גם יש את הסיפור של הסליק, שמוישקה כץ כתב את זה, כי הוא היה מאלה שידעו על הסליק, היו שניים שידעו, אף אחד אחר לא ידע. כמו בכפר גלעדי. אותו דבר, זה אותו חבר'ה. הם יגדו. סליק. אבל כיוון שאי אפשר לתאר אתכם, אז אנחנו נעשה את זה ככה קצת תיאוריה. מכל מקום, מכאן ניתן להבין את הסיטואציה שרמת רחל בשנת 50 ולפני. אז יש לנו את צור בחר, כפר שהוא נמצא קילומטר אולי פחות מפה, רואים את הבניין הגבוה שם, רואים את הבתי ספר. זה צור בחר, שם זה ירדן. זה ירדן. איפה שעצי הזית, טיפה אחרי עצי הזית, יש לבית ספר, זה ירדן. שם היה ירדן. עכשיו הקו הירוק, הקו הירוק עבר שם, הלך ימינה, ירד פה לעמק, ירד פה לעמק, בלב העמק, פה, בלב העמק. הוא עבר כאן הקו הירוק. הכביש הזה היה הקו הירוק. שימו לב, היום הולכים לבנות בצד שלנו של הקו הירוק 2,500 יחידות דיור, הצד השני שהיה לכנסייה היוונית אורתודוקסית, והם לא מסכימים בשום פנים ואופן שמישהו יגע להם בקרקע. היה איזה סיפור שהקרן קיימת קנתה את הגבעה הזאת, נתנה מקדמה של 30 מיליון דולר, והכומר הזה שקיבל את המקדמה נעלם עם הכסף הזה. בקיצור, כאן עבר הקו הירוק, עד למטה זה השטח של רמת רחל. עד למטה כל החורשה הזאת זה השטח של רמת רחל, מסביב עד בצד השני, מכאן קצת קשה לנו לראות. שאלו אותי קודם איפה זה מצפה יאיר, אז הנה מצפה יאיר, רואים אותו כשם זהות, אבל את החורשה של עצים העצר, אורן הגבוהים, בתוך החורשה הזאת רואים איזה עץ מאחורה, שזה עץ מצפה יאיר. זה מצפה יאיר, אני ממליץ לכם, בזמנכם החופשי ללכת את הטייל שם, בעיקר עד אחרי הצהריים, ומי שאוהב רומנטיקה, בשקיעה, סביר להניח שתמצאו שם זוגות צעירים בזמן השקיעה, כי זה מאוד רומנטי שם, ושם יש גם הגן הארכיאולוגי שלנו, שהוא משולט, הוא משולט ומסומן וכתוב כל מיני, זה בחומר אפשר לקבל גם בקבלה במלון, אפשר לקבל קצת תיאורים יותר זה, אז זה בכל אופן שם זה. הבריכה, מרכז הספורט שלנו, התחלנו להקים אותו, פתחנו אותו ב-77, את הבריכה הראשונה שלנו, ואת המרכז הזה פתחנו במאי לפני שנה, המחודש, אחד המרכזים הכי גדולים בירושלים, עם חדר כושר גדול וכו'. חזרנו לתת בעיקר שירותים לירושלים. חקלאות כמעט ואין לנו, חזרנו בעיקר לתת שירותים לירושלים, בסגנון הזה. מה זה הכביש 60? עכשיו, זה כביש 60, זה דרך האבות. זה כביש 60, דרך האבות. למה רמת רחל כל כך הייתה חשובה בהיסטוריה? כל ההיסטוריה, כולל בתקופה של הפרסים. יש לנו פה צומת. הגבעה הזאת יושבת על צומת. הצומת הזאת שמערב מזרח זה מהשפלה לים המלח, ודרום צפון, או דרום צפון, זה הכניסה הדרומית לירושלים. לאן זה מוביל היום מזרח? מה? מזרח, לאן זה מוביל? הנה, להרחומה. כרגע להרחומה יש גם תוכנית להמשך. מה הבניין שם? זה בתים של ירושלים. ירושלים החליטו לי להקים בתים של 30 קומות. אתם תעברו ליד זה. זה השטח שהיה שלנו, בתים שלנו. רבותיי, בואו נשב רגע ונשמע סיפור של החברים שלחמו כאן. אותי זה מאוד מעניין.
שיש לי...